התינוקת של גילי הבחנו סרטן בכבד עוד בטרם נולדה בבדיקת אולטרסאונד. מרחם אימה הוא עברה לאונקולוגית ילדים, ושוב, הטיפול היחיד הוא כימו, גם כשמדובר בגוף זעיר כל כך, בתינוקת ששוקלת 2 קילו ו700 גרם. זה מתנהל בתור אנחנו יודעים ואתם לא יודעים. התינוקת הזאת עלולה למות כל רגע, ואנחנו נלחמים על חייה, ומתוך זה תשאלו כמה שפחות. ההורים כמו גיל זה ההורים שהופכים אותנו לרופאים יותר טובים, משום שאנחנו יושבים בקומפורט זון שלנו, והוא מחייב אותי לחשוב יותר, להתאמץ יותר, לבחון מה אני יכול עבור הילד שלי להשיג יותר. אז רגע, וזה ההורים המצוינים. לצאת מנקודת מוצא שלא אומרת אני כרופא אובייקטיבי אז אני יודע הכי טוב. לא, הרופא לא יישא בתוצאות של מה שיקרה חלילה לילד. ברכת אדמה בתוך גופי לרפא אותך, זה לרפא אותי. Me